נתחיל דווקא עם הוונטון שלנו. נתחיל עם המילוי. יש לי פה חזה עוף. את רואה שזה באריזת וקום, מה ששומר על הטריות של זה. אני אתן לך חלק. תחתכי אותו לכמה פיסות כדי שנוכל לטחון אותו במעבד מזון. פשוט תחתכי את זה לכמה חתיכות ותכף נכניס את זה למעבד מזון. בואי אני אפתח לך את המעבד מזון, תכניסי את הכל לכאן. תכניסי פנימה גם בערך כף אחת של ג'ינג'ר טרי עם הקצוץ. כף? כן, בערך כף, קצת פחות מכף. ובואי נטחן את זה עד דק, מה שנקרא. תיזהרי, יש בפנים סכין, ופשוט תעבירי את זה לקערה הזאת, קערת הזכוכית שיש לך. אבל באופן כללי את מבשלת גם חוץ מהאוכל סיני? זאת אומרת, אוכל סיני אני מבין שלא. אני כל הזמן מבשלת. באמת? ומאוד אוהבת אוכל סיני ולא מצליחה, אז אני פשוט אוכלת את זה בחוץ. מה את מבשלת? איזה סוג? הכל. בעיקר מאכלי עדות. כמו למשל, מה את הכי אוהבת? על מה גדלת? גדלתי על אוכל טריפוליטאי. וואלה, שאני מת על אוכל טריפוליטאי, כן? אני חצי-חצי, גם חצי מרוקאית, אבל... וואלה. אבל האוכל ששולט אצלנו זה הטריפוליטאי, והכנתי את זה מאז שאני ילדה מאוד קטנה. אני מגיעה מבית של 10 ילדים. וואו. איזה מספר את? השנייה, אבל הבת הגדולה, אז בן זה לא שווה בבישול. נכון. אז עשיתי להם את כל האוכל. זה המון. המון, המון, כן. וככה למדתי לבשל. תראי, תוסיפי לכאן כף רוטב סויה. רוטב סויה איכותית, אמיתית. מעט בצל ירוק, חופן כזה לא גדול, משהו כמו 2-3 כפות. ומה שעוד נעשה, ניקח 3 פטריות, זה נקרא פטריות שיטאקי, פטריות נהדרות. רק מה שכן, צריך להוריד להם את הרגל, כי הרגל שלהם היא עצית ולא טעימה. כמה פטריות? 3 או 4. ותקצצי אותם כמה שאת יכולה דק. יש לך שם סכין שפית, הלבנה או הקטנה. פשוט תקצצי אותם דק ותוסיפי אותם לתערוב את הבשר, לתערוב את העוף. טיפה מלח, כי הסויה כבר מלוכה, וקצת פלפל שחור חריף, ונערבב את זה עם כף יפה יפה. פשוט תערבבי את זה עד שתהיה תערובת אחידה לגמרי. תראי, החלק הכאילו קשה, למרות שהוא גם כן לא כזה קשה, אבל הוא טיפה למנג'ס, זה להכין את הבצק. היתרון הוא שהיום יש לקנות בצקים מוכנים לוונטון. יש חנויות כאלה שהן מתמחות במוצרים מהמזרח הרחוק. יש לנו בצקים מוכנים לקנות, זה בא באריזות וקום, זה קפוא, וזה יתרון אדיר. עכשיו, בואי רגע לידי, אני רוצה להראות לך איך עושים את המילוי. אנחנו לוקחים ריבועי בצק כאלה. זה בצק שקונים מוכן? זה ככה? בצק שקונים מוכן. ואנחנו שמים אותו ככה פינתי שיהיה. עכשיו תראי, אני שם כפית. באמצע. אני מרטיב עם האצבע רק 2 שוליים של הבצק. מקפל למשולש, שיהיה ככה 2 שפיצים, את רואה אפילו, שיהיה נחמד. ותדביקי, תהדקי היטב. תקפלי קצת למעלה, ופשוט תסובבי לאחור, אם צריך פה טיפה מים. זה כל כך הרבה יותר פשוט, בואי תכיני אחד איתי, שאני אראה שאת עושה את זה טוב, ושתראי כמה שזה בעצם פשוט. שימי פה כפית. יפה. תרטיבי את השוליים האלה והאלה. מספיק. תקפלי. יפה.
מה שחשוב הוא בדיוק, שתעדכי את זה, תשגיחי שהכל מהודק עד הסוף, שלא יזלוג לנו באמצע הבישול. עכשיו, תרימי את זה קצת, את שני השוליים הקיצוניים, לא, לא הרבה, ממש קצת, תעשי כזה כפל כזה פה וכפל כזה פה. עד שזה מגיע למילוי. בדיוק, ועכשיו את מסובבת את זה אחורה, שמה פה קצת מים ומפגישה קצה עם קצה. רק לפני כן בואי נכין גם את המרק שלנו, יש לנו פה מרק עוף בסיר. תקחי את הגזר שיש שם ותפרסי אותו יחסית דק. לפרוסות אלכסוניות כאלה, שיהיה יפה. עכשיו, לשים במים או בציר? זה המרק, כן. עכשיו גם פה, תורידי לפטריות את הרגל. ומה זה בעצם? זה ציר אוף? זה מרק אוף, בדיוק. תורידי לפטריות את הרגל, ותחתכי אותם לחצי. תכניסי אותם למרק גם. וגם את שאר הג'ינג'ר את מכניסה למרק, את כל הג'ינג'ר. כל הג'ינג'ר? את אוהבת ג'ינג'ר? לא. בכלל. אז אני טוען שאם לא אוהבים... אבל אם בתוך האוכל הזה יש ג'ינג'ר, אני כנראה אוכלת את זה ולא מרגישה. נכון, יש תמיד הרבה ג'ינג'ר. שימי מעט, אני לא אשים לך הרבה כדי שלא יהיה לך מסוכן מדי. והמרק מתבשל לו, המרק הבסיסי, ואנחנו בואי נעשה את הכיסונים שלנו. רק לפני כן אני רוצה לקחת נייר אפייה, הנה. תרפדי לך את התבנית שם שיש לך בצד. תקפלי את הנייר בדיוק בגודל של התבנית, תניחי אותו על, ואת הרונטונים המוכנים אנחנו נכניס, נניח על הנייר. שלחו אלינו את המתכונים האהובים עליכם, ואולי תזכו בפרס, מתנת. סנו סושי, ניילון נצמד פלוס, ללא PVC, לשימוש במיקרוגל. תבניות סיליקומר, תוצרת איטליה, 100% סיליקון, עם החישוק שמייצב את האפייה. טקה, המציעה מגוון מוצרי חשמל הבית, ובהם תנור הידרוקלין, המנקה את עצמו. לעצום את העיניים, לטעום את המזרח, ווק, להוסיף טעם לחיים. סידאטה, היבואן הרשמי של אפל בישראל. עכשיו, את הוונטונים שלנו, קחי כף מלח ותשימי במים הרותחים. ואת הוונטונים פשוט תכניסי פנימה. את כולם. זה עניין של 3 דקות בישול ואנחנו מסודרים. עכשיו תראי, תביא את הבצל ירוק, את הנבטים, ויש לנו פה שמן סומסום, ואנחנו את החלק מהירקות מתבשלים רק מהחום של המרק. זאת אומרת, אנחנו שמים פה קצת נבטים. בצלחת? בקערית, כן, ישר. שימי, תקחי את זה. טיפה, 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 חצי כפית שמן סומסום בכל צלחת, שזה על תקן תבלין בכלל. אם יצלח, ממש מעט. את אוכלת חריף? את אוהבת חריף? כן, קצת. מעולה. אז גם אנחנו על המרק, ברגע שאנחנו ניצק את המרק ונכניס את הוונטונים עם הגזר והפטריות שיש בפנים, נפזר מעל בצל ירוק, צ'ילי, זה מרק מקסים, עדין, הגרסה הסינית למרק הקרפלח היהודי. שלי כבר מוכנים, אז אני אוציא אותם, את תחכי עוד דקה, בסדר? בואי נהיה נדיבים ונשים 5 בכל אחד. תשימי משלח בשניהם, יהיה מצוין. עכשיו תשימי גם גזר וגם פטריות במרק, שיהיה גם מזה וגם מזה. אני מוסיף בצל ירוק קצוץ, קצת צ'ילי, אני נורא אוהב את זה, וזה המרק שלנו. וואי, זה נראה מדהים. אז קחי לך כף, בבקשה. וזה חם, אני מזהיר אותך. בואי נתאם את זה. אז אתם צריכים לעשות פור רציני בכל העסק הזה.
יותר טוב משל מסעדות.